1.1 מעלות זה טמפרטורה עזה. טמפרטורה עזה היה הקרח עושה לקום אמא שלה מאוליבס ואבא לשתיים אפשר להרגיש את הכל מהאמבה רודי, אנחנו ממש לא נכנסים ככה לאמבטיה. מרי, אנחנו כבר בבגד ים. קבילה 69, תן את הכבוד הראוי. אופה! תראה, וואו. נעיניי! לא רע, כן? מאוד. יש גנים ויש גנים של סעד. אוו! יכול להפליץ בתוך המים? כן. וואו, את יודעת מה אני הבנתי פתאום מאמבט התקח בעירום? כל מה שצריך בחיים זה מאמבט התקח. בואו עלה לפטנט, בואו לא החמיץ חבר'ה. בואו יודע בדיוק מה הוא עושה, לאט לאט. תמיד אנשים חושבים על שוקר דדי, שוקר דדי, קרח דדי. מדהים, קרח דדי. יו, את קרה, אבל בסדר. אני קרה. רודי ייכנס לשש דקות אל תוך הקרח. חשוב להגיד שאתה עושה קרח. איברים מתכווצים. אתה לא, אתה ממש בסדר גמור, יש הרבה יותר גרוע מזה. אתם שמעתם את הגונג? אתם שמעתם את הגונג? לא, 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 לא. יאללה! ניפגש בטבילה הבאה, חבר'ה.